אומרת לאמא שלי הכל פעמיים. אז אני אשאל אותך שאלות ואת תצטרכי לענות. אני אשאל אותך שאלות ואת תצטרכי לענות. הבנתי. מה הצבע האהוב עלייך? מה הצבע האהוב עלייך? סגול. אוקיי. במה את עובדת? במה את עובדת? במה אני עובדת? עובדת על אנשים. סתם, עובדת ביחידות. אני פשוט... מי מהילדים את הכי אוהבת? מי מהילדים את הכי אוהבת? אף אחד. מה? היי! היי! מה יש לך? מה שלומך? מה שלומך? כל תודות. יופי! יופי!